ערב טוב, נחמד. אני מרגישה שהערב אנחנו נפגשים פה כבעצם להקת חימום לקראת שבוע הספר. נכון? כולכם, אולי, לא יודעת. מפה יכולים ללכת, מוזמנים לשבוע הספר, ואנחנו פה קצת... יש שבוע ספר עכשיו. נכון, הנה, אני מסבירה לכם הכל. טוב, אז אנחנו נתחיל עם פרשת בעלותך, אנחנו אחרי שתי פרשות עם אריאל, והפעם בטח ציפיתם לראות פה את תהילה פרידמן. אני לא תהילה. וזה לא תהילה. תהילה לא יכלה לבוא בסופו של דבר, ושי מגיע, וזה מאוד משמח, הרב שי נווה, שהוא מנהל תוכנית יחד של רשת אור תורה. אם תרצו לדעת מה זה, תפנו אליו אחר כך ותשאלו אותו. הוא יהיה פה ויענה לכם שאלות. טוב, אז אנחנו היום נהיה ביחד בפרשת בעלותך, שזה חתיכת פרשה. ממש היה קשה לחשוב על מה לדבר. מה לא קרה בפרשה הזאת? כבר כל כך הרבה דברים. מצד אחד אנחנו מתחילים עם מעשה המנורה, אזכור לפחות של המנורה, ואחר כך המסעות, ופסח שני פתאום, שעליו גם קצת נדבר, ואירוע התאווה לבשר, ואירוע צליחת הרוח על המתנבאים במחנה, וכמובן, איך אפשר לשכוח את צרת מרים, את האישה הכושית ואת השיחה אודות האישה הכושית על ידי מרים ואהרון. מה שקורה, אז באמת פרשה עמוסה מאוד בפרטים, ואנחנו ננסה להסתכל עליה באיזה מבט על, קצת לצלול נקודות בה. אני רוצה להגיד שלכאורה הפרשה נפתחת בתחושה קצת, הייתי אומרת אפילו אופטימית, מעלים את המנורה אל מול, כן, אל מול המנורה, יאירו הנרות, ויש תחושה של סדר וארגון, והכהנים עובדים כמו שצריך, והלווים עובדים כמו שצריך, והנשיאים עובדים כמו שצריך, והכל מתפקד ועובד כראוי. אבל אנחנו נראה ביחד שהפרשה שלנו באופן מיוחד ממש משקפת לנו את הסדק שנפער במחנה ישראל, סדק שעל גביו, כמעט הייתי אומרת, זה ברור שחטא המרגלים יקרה. זאת אומרת, זה לא יפתיע אותן שקרה מה שקרה עם חטא המרגלים, וזה לא היה איזה אירוע out of nowhere, כן? פתאום, וואי, היינו במצב כזה טוב, אבל פה המרגלים חזרו ונתקענו עכשיו פה במדבר. אלא יש משהו בפרשה שלנו שמכין את הקרקע, או הייתי אומרת, סודק את הקרקע לקראת העמידה של המרגלים על הקרקע הזאת בפרשה הבאה, ובאמת התהום הנוראי שתתגלה. אבל לאט לאט אנחנו נעשה את זה. נראה איך אנחנו חוזים מראש את הקריסה. ואני רוצה קודם כל לציין שבמרכז הפרשה שלנו יש לנו שני נונים הפוכים שכאלה. אתם רואים את זה? ככה זה נראה, אני אגיד מה זה. פשוט במרכז הפרשייה שלנו יש פסוקים שאומרים כך, ויהי בנסוע הארון, ויאמר משה, קומה אדוני ויפוצו אויביך וינוסו משנאיך מפניך, ובנכו יאמר שוב אדוני רבבות אלפי ישראל. זה פסוקים שאנחנו מכירים, אולי חלקנו, מפתיחת ארון הקודש בשבת, ואנחנו שרים את זה ואומרים את זה. אבל הפסוקים האלה, כשכותבים את ספר התורה, אתם רואים שיש לפניהם נון הפוכה ואחריהם נון הפוכה, מה שעבר במסורת כאיזה ספר עצמאי, כאילו יש פה סוגריים, הנונים ההפוכים תדמיינו כמין סוגריים כאלה, שאומרים יש לנו פה ספר עצמאי, יש חומשי תורה, יש פה עוד איזה ספר של ויהי בנסוע אהרון. עכשיו, בעצם הנונים ההפוכים האלה בוצעים את הפרשה שלנו לשתי מחצית. מה קרה עד ספר ויהי בנסוע אהרון, ומה קרה מספר ויהי בנסוע אהרון בפרשה. ואפשר ממש לראות את זה אפילו מבחינה של המוטיבים, הפרשה, המחצית הראשונה נפתחת באור של המנורה, והמחצית השנייה תהיה באש של התבערה, שאחרי שעם ישראל ירצה נורא לאכול בשר, והאש תאכל בהם.
ואם המחצית הראשונה תיפתח במתח בין יום ולילה והנסיעות עם עמוד הענן, במחצית השנייה יהיה לנו גם את האישה הכושית ואת האור המצורע הלבן של מרים, וגם שם יהיה הענן. זאת אומרת, זה ממש אנחנו נמצאים באותם מוטיבים, באותם שדות, אבל אני רוצה לומר שזה לא סתם שתי מחציות יפות שאומרות הנה אשל מנורה ואשל תבערה, אלא יש משהו שאולי נוכל ללמוד ממה צמוד, מה נמצא ממש לפני ויהי בן צהרון ומה נמצא מיד אחרי ויהי בן צהרון. בשביל זה שמתי לנו את זה פה ואנחנו נוכל לראות את זה ביחד. רגע לפני הספר ויהי בן צהרון, הפעלים שחוזרים שוב ושוב, או הייתי אומרת השורש החוזר שוב ושוב, זה השורש טוב. תראו, והטבנו לך, דיבר טוב, הטוב אשר יהיתי, והטבנו. אתם ממש יכולים לשמוע שבסיום המחצית הראשונה הזאת, הצליל שאיתו אנחנו מסיימים את המחצית זה טוב, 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 טוב. ואז אנחנו קוראים ויהי בן צהרון, ומיד אחרי ויהי בן צהרון, השורש שיחזור שוב ושוב ושוב ושוב, זה השורש רע. ויען כמתוננים רע, ותבער, תבערה, כי בערה בהם אש אדוני, ובעיני משה רע, ועל הרי ברעתי. כן, זאת אומרת, אפילו אם לא היינו יודעים מה אנחנו צריכים לעשות, רק לשמוע את הקריאה, ולשמוע את הטוב, טוב, טוב, ואז לעבור את ויהי בן צהרון, ופתאום לשמוע מעברו השני של ויהי בן צהרון, רע, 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 תבערה, בערה, אנחנו מבינים שאנחנו נמצאים עם מחצית אחרת לגמרי. ואני רוצה לשאול, מה קרה בין המחצית הראשונה למחצית השנייה? מה אירע שם במחנה ישראל שהסדק הזה היה נפער לתהום, שלתוכה נפלו המרגלים כמובן? זאת אומרת, אני רוצה שנחשוב שיש בתחילת הפרשה איזה מין סדק קל, שתכף קצת נדבר עליו, אפשר להתחיל לשמוע את ההדים של הקושי והאתגרים בתחילת הפרשה, אבל עדיין אנחנו מסיימים אותה בטוב וצונחים לרע, רע, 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 תהום ענקית שאיתה נפתח את הפרשה הבאה, את פרשת שלח לך פרשת המרגלים. ואני שואלת למה, מה קרה שם? ואני רוצה להציע לנו לחשוב על הזמן. הפרשה שלנו מספרת על כך שאנחנו נמצאים בשנה השנית. נכון, בשנה השנייה של במדבר, בשנה השנייה ליציאת מצרים. מי שפה שהיה בשיעור הראשון, שזה תנאי אחד, והתנאי השני שגם זוכר או זוכרת, שזה כמעט בלתי אפשרי, כי אנחנו עוברים משבוע לשבוע כל כך הרבה דברים. אבל דיברנו פה על תקופת המדבר הזאת, שלא היה בה בכלל תאום ציפיות מול העם, כמה זמן הדבר הזה אמור להתרחש. והפרשייה שלנו, היא פרשייה מאוד מאוד קשה, שתראו פרק ט' פותח וידבר לנאי משה במדבר סיני בשנה השנית לצאתה מארץ מצרים בחודש הראשון לאמור. ויעשו בני ישראל את הפסח במועדו. וואו, אם עד עכשיו לא שמנו לב לזמן שחולף, כי היינו עסוקים, אתם יודעים, בכביסות, באוכל, בהתמקמות. פתאום הציווי, סליחה? היה אירוע גדול. כן, אבל לא שמנו לב שהזמן עבר, ופתאום, וגם הייתה התרגשות, אני חושבת, של, אתם יודעים, אייר ראשון, סיוון ראשון, וגם היה מעמד הר סיני בסיוון, תמוז ראשון שאנחנו חופשיים, תשרי ראשון שאנחנו חופשיים, חשבן ראשון שאנחנו חופשיים, אדר ראשון שאנחנו חופשיים. ופתאום הגיע פסח, פתאום הגיע פסח, ואנחנו אומרים לעצמנו, רגע, אנחנו כבר שנה פה, לא נאמין, רק שעכשיו, עוד פעם פסח, זה, אנחנו כבר שנה פה, ולא לא, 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 לא זזנו, התקדמנו, מה יהיה, לאן נלך, וכבר אין את ההתרגשות שהכל ראשוני, ובונים משכן, וחנוכת המשכן, יש משהו שאנחנו פתאום מתחילים להבין את השגרה השוחקת, שמי יודע מתי היא תיגמר בכלל, וגם פתאום ההבנה שזה הפך להיות השגרה שלנו, וואו, רק שנייה, אני חושבת שכולנו יודעים, אחרי השביעי באוקטובר, נכון, זה מאוד חזק, שאנחנו אומרים, וואי, זה עובר, וזה עובר, וזה עובר, וגם פתאום אנחנו מבינים את המושג הנורא הזה של שגרת חירום.
אנחנו תחליטו, או שאנחנו בשעת חירום או שאנחנו בשגרה, אבל אנחנו בשגרת חירום. אז הם בשגרת מדבר. מה זאת אומרת? זה היה אמור להיות רגע. אנחנו בשגרת מדבר, אנחנו פה בשנה השנית. על זה אני רוצה להוסיף עוד משהו, וזה קשור לתיאור של המסע. אתה לנו שיחה על זה, שי, שדיברנו, אני כבר מפתח אותה, אבל אני רוצה שתראו רגע מה קורה. אנחנו יצאנו ממצרים, עברנו את מעמד הר סיני, אוקיי, יושבים באוהלים, ועכשיו ההוראות הן כאלה. ולפי העלות הענן מעל האוהל, אחרי כן ייסעו בני ישראל, ובמקום אשר ישכון שם הענן, שם יחנו בני ישראל. על פי אדוני ייסעו בני ישראל, ועל פי אדוני יחנו, כל ימי אשר ישכון הענן על המשכן, יחנו. ובאריך הענן על המשכן ימים רבים, ושמרו בני ישראל את משמרת אדוני, ולא ייסעו. ויש אשר יהיה הענן ימים מספר על המשכן, על פי אדוני יחנו, ועל פי אדוני ייסעו. ויש אשר יהיה הענן מערב עד בוקר, ונעלה הענן בבוקר, ונסעו. או יומם ולילה ונעלה הענן ונסעו, או יומיים, או חודש, או ימים. בעריך הענן על המשכן לשכון עליו יחנו בני ישראל ולא ייסעו, ובעלותו ייסעו. על פי אדוני יחנו, ועל פי אדוני ייסעו, את משמרת אדוני שמרו על פי אדוני ביד משה. בואו רגע נהיה במצב הזה. אני, הגענו, אוקיי? פרקנו את האוהל. להוציא את ה... לסדר ארונות? כמה זמן זה ייקח? כמה זמן יהיה פה עכשיו? יום, יומיים, חודש, חודשיים? אף אחד לא יודע. אנחנו כל בוקר פותחים את האוהל ומסתכלים על הענן ורואים, הענן עלה או נשאר, עלה. חוסר ודאות וחוסר שליטה מוחלט על החיים. עכשיו, אני שוב אומרת, זה לא אירוע של שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. פתאום עם ישראל מבין שזה כבר שנה, מי יודע עוד כמה פעם זה יהיה, כבר עברה שנה, אנחנו לא יודעים מה לעשות, אנחנו לא יודעים אם לסדר את החצר, אנחנו לא יודעים לנקש עשבים, אנחנו לא יודעים לסדר את הדברים בתוך האוהל, אנחנו לא יודעים כלום, אנחנו לא יודעים כלום, אנחנו לא יודעים אם אפשר לתכנן פה משהו, אפשר לקבוע עם השכנים לשבת או אי אפשר לקבוע עם השכנים לשבת, לא יודעים כלום. החוסר השליטה על החיים והשגרה השוחקת של חוסר השליטה על החיים, נותנת אותותה. וההצעה שאני רוצה להציע זה שהחוסר הסבלנות והבעירה שמתחילה במחנה ישראל נובעת מהדברים האלה. ועכשיו אני אגיע לעוד נקודה אחת קטנה לפני שאנחנו גם נסיט את המבט. אבל הם מאוד ממושמעים. הם מאוד ממושמעים. נכון מאוד. והם חולים והם עשו שיש כאן לחיוך. את צודקת, זה הערה חשובה, על פי אדוני, על פי אדוני, נכון, הם עושים כל מה שאלוהים אומר להם, ממש ממש בדבקות, אבל אנחנו רואים שאם בהתחלה זה דבקות וממושמעות מאוד מאוד גדולה, יש לזה מחירים באיזשהו שלב, ועכשיו אני רוצה עוד קצת לדחוק את הדבר הזה. רגע לפני באי בן צהרון, שקראנו את כל הטוב, טוב, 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 זה היה בהקשר שמשה, מציע ליתרו, כן, או כמו שהוא נקרא בפרשה שלנו, אתם זוכרים איך הוא נקרא בפרשה שלנו? נכון, יפה מאוד, חובב בן ראואל, הוא מציע לה, או מציע לחובב להישאר איתו, להישאר איתם, והביטוי המוזר הוא כזה, והיית לנו לעיניים, זה ביטוי מאוד מוזר, מה זה והיית לנו לעיניים? אנחנו לא צריכים עיניים, הרי הענן אומר לנו אם לעלות ולרדת, למה אנחנו צריכים, מה זה העיניים האלה? עזון. אז זה מעניין, צריך לחשוב על מה הפירוש הביטוי הזה, אבל אני כן רוצה להגיד שהמוטיב הזה של העיניים יחזור שוב ושוב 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 מיד אחר כך. תראו, בתלונה על המן אנחנו נראה על עינו כעין הבדולח. אחר כך אנחנו נשמע בחטא התעבירה שבעיני משה כבר. בפרשה הבאה אנחנו נשמע על ונהי בעינינו כחגבים וכן היינו בעינינו. במרד קורח ועדתו שעוד נגיע על זה בעוד שבועיים, אנחנו נשמע על העיניים. ובאמצע בן ציפור אומר לקורח יהיה מוטיב של עיניים במצוות הציצית. וראיתם אותו ולא תטרו אחרי לבכם ואחרי עיניכם. ואפילו אחר כך, עם כל הסיפור של נחש הנחושת, יש עניין של המבט.
ולא הכנסתי פה גם את העניין של הקללות של בלעם, מה הוא רואה, מה הוא לא רואה, מה הוא צריך לראות. מוטיב העיניים מאוד מאוד חזק, ומסתכלים כאן ואילך את סוף סיפור המדבר. ואני רוצה לחזור לבית עלינו לעיניים, ולומר משהו על העם. משה אולי מרגיש שקורים כל מיני דברים בעם, והם מאבדים את העין הטובה של להסתכל. הם רואים בעיניים רעות דברים, והוא יודע שחובב, יש לו עין טובה ומיטיבה. אתם זוכרים כשהסיפור הקודם שסיפר לנו שהוא הגיע ואמר למשה, נורא קשה לך, נורא כבד לך, עוד חלק תיתן קצת שרי אלפים, שרי מאות, שרי, נכון? זה יעזור לך. משה מבקש עזרה באופן שבו רואים את המציאות. והוא מרגיש שזה מה שהולך לאיבוד. העם מתחיל לשפוט את המציאות בעיניים לא טובות. הוא רואה דברים לא חיוביים. משה מתחיל להרגיש את הסדקים מתחילים להיווצר, והוא מבקש, והיית לנו לעיניים, בואו אנחנו צריכים עזרה בדבר הזה. אנחנו לא יודעים אם חובב במקרה הזה נשאר או לא נשאר, זה לא נאמר לנו, אבל אנחנו כן רואים את ההשפעות הרעות של העיניים הלא טובות של הסתכלות. ואני רוצה בנקודה הזאת לקנות אליך שי, כי כשדיברנו, אתה אמרת בצדק, אבל מי שנמצא במרכז הדבר הזה, זה גם משה כמנהיג. וזו הייתה שיחה על מה קורה לעם, אבל יש פה משהו שגם עובר על משה, במנהיגות שלו. אולי באמת נתחיל רגע מהדיבור על יתרו, זאת אומרת, התחושה של משה שהוא זקוק ליתרו, אתם זוכרים איפה כבר פגשנו את הנוכחות של יתרו, שהוא הציע לו, זאת אומרת, אז כבר פגשנו בערב מתן תורה את משה נזקק לעיניים של יתרו, כלומר, יש איזו הבנה אצל משה, ותכף נפתח את זה, שהוא צריך את יתרו לידו, את המדיאני לידו, שזה איזשהו מקום מפתיע. אבל לפני שנפתח את זה, אתה רוצה לחזור שנייה לפרשת הענן, כאילו שקופית אחת אחורה. מישהו היה רוצה לחיות ככה? זאת אומרת, מישהו פה היה רוצה לחיות, כמו שאורית תיארה את זה, לפרק את הפקלאות, או שעוד 20 דקות ממריא? אז אנחנו אולי מדמיינים את זה כמשהו מאוד אולי רומנטי כזה, כן, עננים, והולכים אחרי השם, וכמו שאמרו פה על פי השם ייסעו, אפשר לדמיין את זה מאוד רומנטי. הנה, אנחנו עם השם, באיזה אמונה, כן, הולכים במדבר, אבל זה לא נראה פשוט. זה לא נראה פשוט. הולכים, זה הפרשייה לדעתי, עם החזרתיות הכי גדולה בכל התנ"ך כולו. וניסיתי לעשות כל מיני טבלאות ואקסלים וזה, איך זה, כאילו, מה קורה פה? יום, יומיים, שבוע, שבועיים, יום ולילה, לילה ויום. כאילו, אני מרגיש גם שהגודל של החזרתיות הזאת, כאילו, את רוצה להעביר לנו את התחושה הזאת, של החוסר שליטה, של אני לא יודע מה יהיה. אז על פי השם ייסעו, עכשיו, מה הפסוקים לפני זה? מי זוכר? מה הפסוקים לפני זה? אז לי יש חומה שזה לא פייר. הפסוקים לפני זה, זה פסח שני. עכשיו, פסח שני, מה אנחנו פוגשים פעם ראשונה? אולי פעם ראשונה. שהעם אומרים, אנחנו רוצים. זאת אומרת, אם נתרגם את על פי השם יחנו ועל פי השם ייסעו, אם ניקח את העיקרון הזה שאנחנו עושים, על פי השם, מה שהציבה, מה שמצווה, זה מה שאנחנו עושים. אז יש מקום לטמאים בכלל לבוא ולהגיד, אנחנו רוצים להקריב? זה רלוונטי? מה התשובה הייתה צריכה להיות? אתם לא מצווים. שנה הבאה תהיו טהורים בעזרת השם. השנה אתם טמאים. זאת אומרת, בחסידות אפשר לקרוא לזה התבטלות. זאת אומרת, הבנה שיש את הציווי של השם, ושמה שאני עושה, זה מה שהשם מצווה אותי, וזהו, שזה מאוד האווירה של הפסוקים האלה, פסח שני, אנחנו פתאום מבינים שיש ערך לרצון של הבן אדם. ואל תשכחו, איפה נמצאים הטמאים? זה לדעתי קראנו שבוע שעבר בפרשת נשא. שילוח טמאים מחוץ למחנה. היום קוראים להם השקופים. זאת אומרת, הטמאים הם שמה.
הם לא כל כך מעניינים אותנו. תיאורים פה, המשכן, כאילו, הכל מתרחש, נכון, ממש במרכז המחנה. ויש פריפריה. יש את אלה הרחוקים, שפחות מה... לא יודע, יכול להיות שפה בחדר יש מפונים, אני לא יודע, מהגליל או מה... הנה, יש. אז אתה רואה, יש, ירושלמי, אם אתה יודע. יש, יש. ומגיעים ה... שוב, זה מילים של היום, כן? אלה מהפריפריה. להבדיל, כן. ואומרים, אנחנו... תסתכלו עלינו. אנחנו גם רוצים להיות שייכים. למה ניגרע? לבלתי יקריב. אגב, הביטוי למה ניגרע, נראה לי שבעל הטורים העיר שזה שורש יחידאי, שהוא מופיע עוד פעם אחת. איפה? בנות צלופחד. יפה, בנות צלופחד. למה ייגרע שמבינו? גם שם, זה סיפור מאוד דומה. למה הוא דומה? שוב יש הלכה שמתעלמת ממשה, נכון? שוב מגיעה קבוצה, מכילה מאנשים, מהפריפריה, בוודאי בעולם של אז. לא, פמיניסטיות. הן הפמיניסטיות הראשונות. מגיעות חמש נשים, ורוצות... רוצות. ורוצות ירושה, ורוצות נחלה. סיפורים מאוד דומים. של מרכז, של ציווי. זה אולי כדאי להשתיק את הטלפונים, מי ש... רוצים להתקרב לשם מאוד חזק. מדהים, נכון, אבל פתאום המתח הזה, ואנחנו נראה את זה בהמשך, זה מה שאני רוצה תכף להציע, המתח בין העמדה של הפסוקים האלה, של על פי השם, יומיים, שבוע, שבועיים, לבין ה... יש לי רצון, יש לי רצון, אני, יש לי נוכחות, אז מה אם אני לא מצווה? זה מתח שמול משה, מה משה מייצג? דבר השם. הנביא, אדון הנביאים. אז משה רבנו הוא הקול של הציווי. והפער הזה, זה קשור למה שאת אורי דיברת על הפער של המנהיגות, כן, איפה משה? הפער בין סוג המנהיגות, נקרא לזה, של משה רבנו, מנהיגות של נביא, לבין סוג אחר של מנהיגות. איך אתם רוצים לקרוא לו? מה ההפך מסוג מנהיגות של נביא? אולי אפשר להגיד דמוקרטיה. זאת אומרת, מנהיגות שבאה מהעם. אהרון הכהן. אהרון, תכף נראה שזה 70 זקנים. זאת אומרת, מנהיגות שצומחת בעצם מהנציגי המשפחות, לא יודע איך לקרוא לזה. זקני העם. זה מתח. זה לא תמיד הולך ביחד. בתור מחנך, הרבה פעמים אתה רוצה לתת לה... אתה יכול להגיד, תדמיינו את זה רגע, לא יודע אם יש פה מחנכים או מחנכות, אתה רוצה להגיד לתלמידים, בואו תבחרו אתם לאיפה מטיילים את הטיול השנתי. אתם חושבים שיש סיכוי שיהיה טיול שנתי? לא, כן. הוא רוצה צפון, הוא רוצה דרום, הוא רוצה בית מלון, הוא רוצה שטח. דמוקרטיה, אנחנו יודעים, זה לא פשוט. אז יש כאן מתח. אז הסיפור של הענן, בצמידות לסיפור של הפסח, מספר לנו כבר על איזה מתח שהולך ונוצר בין המנהיגות הנבואית, המושאית, לבין התעוררות של קולות שמגיעים מהצד. אפשר לדעת שאתה אומר את זה, זה מעניין, אני חושב שאני שומעת, מקשיבה לך, ששוב, זה ממש תחילת, זה ממש הזרע של המתח הזה, שהתעצם מאוד בפרשה הבאה, פרשת המרגלים, שאז זה גם... כן, הוא שלח את הנשיאים, הנה דמוקרטית הדמוקרטיה, קיבלתי דמוקרטיה. הוא שלח את הנשיאים, והם חזרו עם אמירה שלא באה בהלימה עם הצו האלוהים. אז זה הקטסטרופה. אז לכן אני, זה ממש מעניין לי מה שאתה אומר, זה מאוד מחזק לך. הפרשה שלנו עם הרב הקטן, איך הסדקים הבקיעים האלה, המתחים, האתגרים האלה, מתחילים עכשיו, ומה יקרה להם אחר כך. שוב, זה לא בא בקרקע, בתולה הדבר הזה של חטא המרגלים, זה היה שם קודם כל מיני זרעים שנשתלו, וגם אני רוצה להגיד שאמרתם פה הרבה מאוד את ההליכה אחרי
הקדוש ברוך הוא כאיזה משהו אידילי, שאולי זה קצת מזכיר את ירמיהו, נכון, זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, לכתך אחריי במדבר בארץ לא זרועה. נכון, שיש איזה משהו באהבת הכלולות הראשונית של ללכת אחריו, אבל אנחנו כולנו יודעים את זה, שכשמתחילים לחיות את החיים באמת, אני לא הולכת אחרי אחריו, כאילו אני עדיין אוהבת ועדיין הכל, אבל תהיה פה שיחה. לאן הולכים? איך הולכים? מתי הולכים? ויש, זה רגע מאוד מאוד חשוב לזכור אותו איתנו. לא, כן, אבל אני אומרת שזה רגע חשוב לזכור אותו, ההתמסרות. את אמרת לה, לזכור את הנכונות להתמסרות מצידי, מצידו, זה מאוד מאוד חשוב, אבל אחר כך בחיים עצמם, ההתמסרות הזאת יש לה מורכבויות. של איך עושים את זה, ועד כמה, ובאיזה אופן. כן. צריך גם לזכור, באמת, שנקרא למרגלים, שבעצם, אני חושב שאת הפרשה שלנו צריך להבין בקונטקסט של אנחנו ערב הכניסה לכנען. זאת אומרת, נכון שתכף כל העסק יתחיל להתברבר, בקטנה, עוד 40 שנה, 39 שנים, אבל כרגע, יכול להיות שאפילו על המרגלים הם לא יודעים, זאת אומרת, הרי זה שאלה אם המרגלים זה תוכנית, או שזה ספונטני, נכון, מי יזם? אבל יכול להיות שהרי הם כבר מחולקים לגדודים וחטיבות. יש צבא, עשינו מפקד, כולם עומדים במחנה מוכן, ואנחנו מתחילים את המסע לכנען. אני חושב שההבנה של הסדק, של הנונים האלה, ההבנה של הסדק שהולך ונפער בין מנהיגות המדבר למנהיגות אחרת, הסדק הזה מובן רק אם אתם זוכרים, רק אם אנחנו זוכרים שאנחנו בדרך למלחמה, מלחמת השחרור הראשונה. ונתקדם אולי למען, אני חושב שזה... עוד אחד, מה נקרא לנו פה? הנה, כן, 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 כן. תראו את... זכרנו את הדגל, נסתכל, אני אסתכל אצלי. אתם תסתכלו שמה ואני אסתכל אצלי. רגע, הנה. הוא אומר ככה, אני מתחיל מפסוק ה. זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים. מי אכל לנו בשר? כן, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים. את הקישואי, האבטיחי, החציר. רעבתנות. אני לא יודע אם זה רעבתנות, חציר זה לא נשמע לי כמו איזה, אני לא יודע. לי זה נשמע כמו איזה מרק עוף אשכנזי. בסדר, לא יודע. זכרנו את הקישואים והאבטיחים ואת החציר ואת הבצלים ואת השונים. ואתה נפשנו יבשה עם כל בלתי אל המן העיניים, נמאס לנו לאכול את המן. עכשיו, מי אומר את פסוקים ז' ח'? הקדוש ברוך הוא משה. זאת אומרת, אני מוכן להסתפק במשה. זאת אומרת, שזה היינו הך, נכון? זאת אומרת, יש כאן, שזה גם פסוקים מדהימים, כן? פסוקים א' עד ח', כי אנחנו רואים ממש, הצמידו לנו שתי נקודות מבט. הפוכות. אז רגע, אז האם המן זה מציאה גדולה? או שהמן זה כאילו חתיכת זיף? כאילו לא רוצים. אז אם שואלים את העם, סליחה על האסוציאציה, לי זה הייתה אסוציאציה בגלל איזה אירוע אחר של המן קצת מזכיר לי, קוראים לזה אנשור, נכון? כן. את הפחיות האלה של האנשים מבוגרים, זה זה... משהו מוחשי. עכשיו כן, אתה אוכל אנשור, אתה מקבל את המנה, חלבונים, מלחים, סליחה, כאילו זה. והם אומרים, רוצים סטייקים, אפילו לא סטייקים, רוצים אבטיחים, תן לנו אבטיח. והפער בין נקודות המבט, שוב, ערב הכניסה לארץ, שנה, אחר כך אנחנו נבין ששנה זה כלום, כי הם יהיו 40 שנה, אבל בשלב הזה הם לא יודעים. הם אומרים כבר שנה, יצא לנו מכל החורים. הפער בנקודות המבט האלה של אמן, בנקודת המבט של משה רבנו, הנביא, זה ש-40 יום ו-40 לילה לא אוכל ולא שותה, זה שפורש מאשתו, הנביא, לבין העם, אני לא יודע אם אפשר לגשר על הפער הזה. משה חושב שאי אפשר לגשר עליו. לא יודע מה אני חושב, אבל משה חושב, והפסוקים הבאים שאתם רואים פה, לדעתי, אולי מישהו זה, זה נקודת השבר הכי קשה של משה רבנו.
תקרא אותם רגע, אני נקרא רוצה אותם, להגיד רגע, אם הנה יש זה לי אותם קצת פה. בקטן וקצת רחוק. ויאמר אדוני, מאיפה זה מתחיל? ויאמר משה. ויאמר, טה-טה-טה-טם, פסוק י"א. ויאמר משה אל אדוני, למה הריעות על עבדך? ולמה לא מצאתי חן בעיניך לשום את משא כל העם הזה עליי? אנוכי הריתי את כל העם הזה? אם אנוכי יליתיהו, זה הריון שלי? כי תאמר אלי שאהו בחיקך כאשר ישא האומן את היונק על האדמה אשר נשבעת לאבותיו? מאין לי בשר לתת לכל העם הזה, כי יבכו עלי לאמור, תנה לנו בשר ונאכל לו. לא אוכל אנוכי לבדי לשאת את כל העם הזה, כי כבד ממני. ואם ככה את עושה לי, הורגני, נא הרוג, אם מצאתי חן בעיניך, ואל אראה ברעתי. תגובה לא פרופורציונלית. בסדר, ביקשו בשר. ביקשו בשר. לא רוצים מן. ביקשו בטיח. לא רוצים מן. הורגני, נא הרוג. לא אוכל אנוכי לבדי? מה מקפיץ? אנחנו מדברים על שבר במנהיגות? מה מקפיץ את משה רבנו? הוא יודע להתמודד עם משברים. ראינו אותו במצרים, ראינו אותו, הוא לא איזה... משה רבנו. נחזור למצרים. זכרנו את הדגה שלך במצרים. זכרנו את הדגה שלך במצרים. הם לא מבקשים לחזור למצרים. אבל הם מייחלים שיהיה כמו במצרים. הם נמאס להם מהמדבר. הם רוצים לכנען. אני חושב פה, לא, נמצא אתם רוצים לחזור למצרים, זה, יש, הם יודעים להגיד את זה, הם יודעים. אני חושב שמשה, את הפער הזה שדיברנו עליו מקודם, בין, עכשיו, לפני שאני אענה לכם מה אני חושב, שואל השפת אמת, תראו, מה התגובה של רגע, רגע לפני, זה פסוק ט"ז. אז משה אומר, אוקיי, נינאו, אז לא אוכל אנוכי לבדי. עכשיו, אם אתה לא יכול לבדך, מה היה הפתרון? מה שאמר לך יתרו. אז צריך 70 אנשים? לא מספיק עוד 5? עוד 120 עוד מעט תגידו. אז זאת אומרת, כשאדם אומר אני לא יכול לבד, אני לא יכול לבד, אז אפשר להסתדר עם, בואו נקים ועדה, כך אומרים אצלנו. נביא 5, אתם יודעים מה, 12, כמו שנראה אצל המרגלים. שואל שפת אמת, עוד שניה נראה אותו, אם... זה אדמור מגור, הרבי מגור. אומר השפת אמת, רגע, אם משה אומר, אני לא יכול לבד. אז למה צריך, מאיפה זה נפל השבעים? תביא, יש את אהרון, יש את הנשיאים. אז הוא אומר לו, ויאמר אדוני אל משה, אספה לי 70 איש מזקני ישראל אשר ידעת כי הם זקני העם ושוטריו. אגב, זקני העם ושוטריו, לאיפה זורק אתכם? זה מצרים. אגב, גם שם אפשר להסתכל עכשיו, להסתכל בפרשת שמות. שם מגיע, השם אומר למשה, נגיד את זה ממש בסוגריים, אוי ואבוי. השם אומר למשה, לך במדיין, בסנה, לך ואספת את זקני ישראל, ובאת אתה וזקני ישראל עם פרעה. ככה השם אומר למשה בסנה. ספר שמות פרק ג'. כי הם מכירים אותם שם. פרק ה' פסוק א', מגיע משה ואהרון אל פרעה ללא הזקנים. מה אומר רש"י? שהם נשמטו אחד אחד. בואו לא נשפוט אותם. לא נשפוט אותם, עבדים, לא פשוט, לא פשוט. אבל יש מחיר, יש מחיר לוויתור הזה על הזקנים. אז אני לא בשיחה של אשמה, מי אשם ולמה הוא לא בא עם הזקנים, זה לא משנה. אבל גם אם אין אשמים, יש תוצאה. והתוצאה היא שמשה ואהרון מגיעים לבד. ואם אתה מגיע בלי הזקנים, אז איפה העם? אז איפה העם? זה קשור להיצע של יתרו. שם, אתה לא יכול להיות, ואני לא אומר שום דבר פוליטי, אתה לא יכול שהמנהיגות תהיה מנותקת. הם צריכים להיות מחוברים אל העם. הם צריכים להרגיש את האנשים. ואנשים צריכים להרגיש אותם. אומר השפת אמת, אז אתה יודע למה כשמשה אומר לא אוכל אנוכי לבדי, אז השם אומר לו, תאסוף 70 אנשים שהם זקני העם. לא נורא, לא נורא, לא נורא, לא נורא. אז למה
אם אחד לא יכול, אז צריך 70, אומר שפת אמת, אולי נעבור עכשיו לשפת אמת, זה שפת אמת עכשיו. לא, אז אם את הרמב״ם, בוא נדלג רגע על הרמב״ם, הפסדתם את הרמב״ם. אבל הנה, אתם רואים, פה שואל השפת אמת, הנה, איפה שסימנתי, הנקודה השנייה. אף כי משה רבנו עליו השלום אמר, רק לא אוכל לבדי. ולמה הוא צריך 70? זה קפיצה גדולה. התשובה של השפת אמת היא שהמעבר מ-1 ל-70 זה לא מעבר כמותי. זה לא נוסיף לך עוד עוזר, עוד שני עוזרים, עוד 10 עוזרים. זה שינוי בסוג המנהיגות. זה שינוי בין מנהיגות של, נשתמש מה שאמרנו מקודם, שבאה מלמעלה למטה, מנהיגות של נביא, one man show, לבין מנהיגות שקשורה, להגיד דמוקרטיה זה קצת להקדים את המאוחר. אבל מנהיגות שמבינה שצריך את הדיווח, את הקשר, את החיבור אל העם. וזה שינוי קונספטואלי. ולכן משה, שוב, השבר הזה, שהאמת שהוא מאוד טרגי, אני תמיד, אני מאוד אוהב את משה. וזה כואב. זה כואב, אם נגיד את זה אולי בצורה כזאת, יכול להיות שהמנהיג שהיה הכי נכון שיוציא אותנו ממצרים, זה המנהיג שזה לא נכון שיכניס אותנו לארץ כנען. אגב, אתם זוכרים בסוף על מה הוא יענש? שהוא לא ייכנס לארץ? אגב, זה עוד כמה שנים זה יקרה? עוד 39, 38 וחצי. זאת אומרת, עוד הרבה שנים. בשנה 40. פרשת חוקת, אם אינני טועה. כן. זאת אומרת, עוד 39 שנים. אנחנו פה בתחילת השנה השנייה. עוד נשניסה, ענייה, לא יודע, שמה. אולי כדאי רגע להעיר על מה שאתה אומר, כדי שזה יהיה ברור. אנחנו עכשיו בשנה השנייה, כן? בשנה השנית, ותכף יהיה חטא המרגלים. ואז יהיה לנו עוד את פרשת קורח, אנחנו לא יודעים בדיוק מתי היא מתרחשת, ומיד. ואנחנו בעצם פותחים את פרשת חוקת בשנה ה-40. זאת אומרת שחומש במדבר, שנקרא חומש במדבר, הוא על כל שנות המדבר, הוא סנדוויץ' שהוא, שיש שם שקט ודממה של 38 שנה. כל השנים האלה החומש שותק עליהם. אנחנו לא יודעים עליהם כלום, ואני רוצה להציע כבר עכשיו שיש בזה איזו אמירה שבאמת, באמת לא קרה בהם כלום. במובן של רק היינו צריכים להעביר את הזמן, שפשוט כולם ימותו, כל הדור הזה ימות. אנחנו לא, אבל לא קרה שם. אנחנו חיכינו שזה ייגמר כבר, כדי שניכנס לארץ, אבל זה היה, אתם זוכרים את המפגש הראשון שלנו, שדיברנו על זמן לימינלי כזה, שהוא לא פה ולא שם, במרחב לימינלי, שזה המדבר שהוא לא פה ולא שם, אנחנו כבר לא במצרים, אבל עוד לא בארץ כנען. אז זה נורא מתחבר למה שאתה אומר, אני רק צריך להגיד את זה, שאנחנו פה רגע לפני הכנסה, אבל כל הזמן אתה מחזיר אותנו, שי, אני חושבת שזה הדבר החשוב של ה... בעצם הדיון פה הוא איזה סוג מנהיגות אנחנו צריכים בשביל להיכנס איתה לארץ. אז אני רק רוצה להערה שאמרת, אני חושב שפרשת קורח, אבל זה דיבור אחר, דיבור על זה בקורח. פרשת קורח היא מייצגת את ה-39 שנים. בסיפור של דתן ואבירם וקורח ודתו, אבל זה באמת משהו מעניין אחר. אבל בהמשך למה שאת שואלת או מעירה, אורית, הזכרתי את משה בסוף יענה שהוא יקיע בסלע ולא ידבר אליו. אבל למעשה כבר אצלנו, זה המקור הבא? לא, איפה זה הספר? נכון, הספר. אחר כך נראה את הספר. האמת שלפי חז"ל, כבר פה דתן ואבירם התנבאו. ולפי חז"ל, מה אמרו דתן ואבירם? משה מת. אלדד ומידד. אלדד ומידד, נכון, תודה, נכון. אלדד ומידד. מה אמרו אלדד ומידד? זה הזוגות האלה, שם זה. מה אמרו אלדד ומידד? משה מת. ויהושע מכניס את ישראל לארץ. משה מת. ויהושע מכניס את ישראל. מתי הם אומרים, מתי מתנבאים את זה? בתחילת השנה השנייה במדבר. עוד 39 שנים לפני שהוא יקם בסלע. כי כשמשה אומר פה, הורגני נהרוג, אם מצאתי חן בעיניך,
שוב, זה קשה להגיד את זה, אבל כאילו משה מבין, הוא מרגיש את זה. שהוא, איך אני אגיד את זה? שהוא לא מזהה את האנשים האלה. שהוא לא מזהה, הוא לא, אלה שרוצים בשר, שלא רוצים מן, כאילו זה לא אנשים ש... כאילו אני רציתי להגיד, כאילו אני אגיד את זה, רציתי לה... יש שם את המשפט, רציתי לעשות עם של כופרים, ועשיתי עם של עמי ארצות, איך זה? כאילו אני רציתי עם של נביאים. רציתי עם, הרי כל הזמן הוא אומר, מי ייתן כל עם? משה אומר, אני רוצה נביאים, אני רוצה שכולם יעלו איתי לעם סיני. אבל שי, אני חייבת להגיד פה משהו. איזה מדהים זה על משה. הפעם הקודמת שהוא אמר, מכני נא מספרך אשר כתבת. נכון, כי אני לא רוצה בסיפור, זה היה בגלל שהקדוש ברוך הוא רוצה להרוג את עם ישראל אחרי חטא העגל. ואז הוא אמר, לא, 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 מה פתאום, אם אתה הורג אותם, תהרוג גם אותי. מה עבר על משה? או הייתי אומרת, מה עוללו לו העם הזה, שהוא עומד היום מול הקדוש ברוך הוא, ושוב אומר, תהרוג אותי, אני לא ממשיך פה לבד יותר. זה אותה הדמות. ולא עבר כל כך הרבה זמן מאז מעמד הר סיני ועד השנה השנית. אנחנו שנה מאז, כן, אז היינו בסיוון, עכשיו אנחנו בניסן. מדהים, איך שבאמת גם השחיקה, אני מרגישה פה ממש שהשחיקה היא לא רק של העם, הסיזיפיות הזאת של לקום ולראות את הענן וכן נשאר ולא נשאר, גם השחיקה של משה והבדידות להיות של העם הזה ככה, ובאמת מה התוכנית? מה התוכנית? לאן אנחנו הולכים? זה מאוד חזק, הורגני נהרוג, ומכני נא מספרך אשר כתבת. זה מעניין, כי אחרי שהוא... רגע, יש פה את הערה. אמן, מהפסוקים שראיתם פה את הקונטרסט, מה שהם מרגישים, והקדוש ברוך הוא אומר, תראה מה שעשיתי להם. זה מצביע על חוסר הכרת הטוב. זאת אומרת, הם לא בפר, ואחר זה לא פלא שהוא אומר, תביא אישים זקנים שהיו במצחיים. תזכיר להם איפה באים, מה היה שם. אותם אלה, כלומר, עם שלא מכיר במצור. קשה מאוד לחשוב לאן הוא הולך. יפה. אין לו... הכרת הטוב, אין ספק ש... אני רוצה רק לסגור את הסיפור הזה לפני שנחזור לשפת אמת. כמה החטא, תמיד אני חושב על זה בפרשת חוקת, שהחטא הזה שמשה, תמיד אני אומר, מה ההבדל אם אתה מכה בסלע או מדבר אל הסלע? ומה, זה נס פחות גדול? זה נס פחות גדול? הרי זה נס וזה נס, אני לא יודע, אם אני עכשיו אצל לכם פה מים מהתמונה של בגין, כאילו זה יהיה הבדל אם זה יהיה, אם אני אדבר אל בגין שיוציא מים, או ניתן לו איזה שכאילו זה לא, אין הבדל, אני לא חושב שיש הבדל בעוצמת הנס, זה בגין, לא? כאילו, היה, זה בסדר. אז, זאת אומרת, אני לא חושב שיש הבדל בעוצמת הנס, אבל יש הבדל בסוג המנהיגות. יש הבדל באינטראקציה. אם אתה מכה, ואז זו אותה תנועה שדיברנו עליה מקודם, מלמעלה, אתה תוציא מים, או שאתה מדבר, ואז בעצם הוא בוחר להוציא מים. ובכל זאת העונש לא פרופורציונלי כלל. אני חושב שהעונש הוא לא פרופורציונלי, כי העונש, כמעט הייתי אומר, כמעט הייתי אומר, זה לא עונש. זה הבנה. זה לא מתאים. קשה לי להגיד את זה, אז אני מצטט אותך. זה לא מתאים. סוג המנהיגות הנבואית, שמבטש, לא יודע איך להגיד, שיורד מלמעלה למטה, כמו שאמרתי מקודם, הוא הסוג המנהיגות האולטימטיבי. משה, אם אתם זוכרים בספר שמות, הוא אומר, אני ערל שפתיים, כבד פה וכבד לשון, אני, היום יש לי בעיות בדיבור. אבל אני חושב, משה חושב שזה יהיה חסרון לשליחות שלו. אני חושב שלהוציא את ישראל ממצרים, אתה צריך מישהו שלא מדבר. עושה. אתה צריך מישהו שיבוא להכות, יש שם מכות. משה התחיל את במרכאות את הקריירה עם מכות. בפרעה, כי משה לא איש דברים. הוא מוריד את התורה. הוא מוריד, הוא לא משכנע. אני לא בא עכשיו לדבר איתכם. שוב, זה הדבר הכי, כנראה אי אפשר לצאת ממתת שערי תומה, אם נתחיל עכשיו לשכנע ולהתחיל יותר מדי עם כל מיני דיונים בבית ספר. זה לא יגיע לשום מקום. אבל יש רגע שהאחד הופך ל-70. וזה כשמתקרבים לכנען. והוא עונה השפת אמת. זה נשמע, אני הדגשתי את שני המשפטים, אז רק נראה את שני המשפטים של זה.
שיש, אני מאוד אוהב את המשפט הזה שהדגשתי, שיש הנהגה באחדות ממש, שזה משה רבנו, ויש הנהגה על ידי קיבוץ הפרטים לעשות מהם אחדות. שזה סוג אחר של מנהיגות. אם אני בא באחדות ממש, או שאני אוסף את הפרטים, ואני אתן על זה רק משל אחד, אז אני אוסיף למשל את זה, כן, אני אתן על זה רק משל, שאני מאוד אוהב את המשל, המשל הזה שאני אגיד. ואני מצא לכם פעם, נגיד אדם הולך לטייל בחושך, בלילה, איזה מסלול, נגיד נחל אוק, הולך למדבר יהודה ומטייל שם בלילה. ועכשיו הולך, האם עדיף לו לטייל בלילה עם פנס ראש, או ללא פנס ראש? יודעים, פנס כזה, או פנס, לא משנה פנס, יש פנס. עדיף ללכת עם פנס, או ללכת ללא פנס? ללא פנס. אין ירח, רבע ירן. אז אני אגיד לכם, אל תריבו, אתם רואים מה קורה בדמוקרטיה? אני אגיד לכם, אם הוא הולך עם פנס, מה אכפת לי שיראו אותו, הוא לא בלבנון. חייל, טיול, שלום. חיות טיול. הולך, אם הולך עם פנס, הוא יראה בצורה מאוד טובה את הדרך שלפניו. אבל בצדדים, הוא לא יראה כלום, הוא יהיה מסונבר, חושך. אם הוא יכבה את הפנס, אז אמנם הוא לא יראה בבהירות כל כך גדולה את מה שלפניו. אבל פתאום גם מהצדדים, גם מהפריפריה, גם מהצדדים, יתחיל לראות את את המצוקים, את העננים, את השבילים, את הים, את הנחל. משה, הנביא, זה הפנס. אבל אז אתה לא רואה את הטמאים בצדדים, ואתה לא רואה את בנות צלופחד. יש לך הערה של הנהגה באחדות, מאוד מאוד מרוכזת, כאילו כמו דיקטטורה כזה, כאילו מונרכיה כזה. מלך. יש משהו מאוד מאוד יציב, דיברנו על כאילו יש, אין ויכוחים בכיתה, אני קורא לזה החלטות פה אחד, שהמורה מחליט. רואים את זה בכוח, רואים. נכון, נכון, נכון. אז כשיש אדם אחד, שזה לא הוא, זה הוא נביא, לא משנה, זה הקול של השם שעובר דרכו, שמחליט, אז באחדות מוחלטת. אבל אז אתה לא כל כך רואה את הפרטים. זה ללכת עם הפנס. ההנהגה של כנען, ההנהגה של ה-70 זקנים, זה קצת לחבות את הפנס. השפת אמת קורא לזה הנהגה של תורה שבעל פה. והנהגה של תורה שבעל פה, של חכמים, שיש הרבה דעות, וויכוחים, אז אתה, אז זה כבר לא אחדות כזאת, איך נקרא לה, לא יודע, מרוכזת. זה כבר לא תרכיז. זה כבר לא לשתות תרכיז. יש לזה מחירים, אנחנו מכירים אותם, אבל מצד שני, זה יכול להביא את כל הקולות לידי ביטוי. לזה, לקחת את הפרטים ולעשות מהם אחדות. ולמה כל זה אומר השפת אמת בשורה למטה? כי אתה התחילו בני ישראל להיות במדרגת באי הארץ. שהוא עניין תורה שבעל פה. שוב, אנחנו לא יודעים שזה התפקשש ועכשיו 39 שנים. אנחנו מריחים את עדרת כנען. ומשה... משהו נסלק במנהיגות שלו. הוא לא האדם, אמר פה האדום, נוח לי לצטט אותך, אני איזה להגיד את המילים האלה, אבל הוא לא האדם הנכון, או המדויק, הוא מכה בסלעים, הוא לא מדבר בסלעים. ועם ישראל רוצים שידברו אליהם. 70 זקנים. נכון, האדם היחיד האפשרי לצאת ממצרים. ואני צריך לקנן שינוי. וזה, כן, בבקשה, בוא רציתי להגיד משהו. קודם כל, אני חושב שרוב המפרשים טועים, גם פה בשיח, חבר'ה, אנחנו דיברנו לפני שנה אם יצאו ממצרים, זה עבדים. אנחנו לא יכולים כאנשים שחיים בשנת 2024, להבין מציאות של עבדים. לא רק שהם עבדים, זה התלכדות של כל אותם שבטים לעם. האשכנזים עם התימנים, עם הספרדים, עם העיראקים, עם הצפון אפריקאים, ועם האתיופים, כל אחד עם השפה שלו ועם המנהגים שלו, זה לא כל כך פשוט. אם עד עכשיו היה למשה כל מיני כלי פירוטכניקה,
בעשרת הסדקים האלה. בחציית ים סוף, בהמשך בקבלת התורה. עכשיו מתעסקים בדברים הפשוטים, הכי בסיסיים, הכי אלמנטריים. יש נייר טואלט, אין נייר טואלט, הרבה מעבר לזה, איפה נהיה בשבת. וזה במדבר, וזה לא פשוט כל כך. התמונה היא הרבה יותר מורכבת, לגבי משה. הוא עוד הרבה לפני כן אמר שלח ביד תשלח. זה לא שונה מזה שהוא אמר ארגני נא הרוג, זה אותו דבר לדעתי. אוקיי, אני חושב שזה לא אותו דבר, אבל שבעים פנים אותו. בסדר, אוקיי, מקבל. אבל בסוף אתה אומר, הוא לא איש דברים. משה, יש חומש שלם שנקרא ספר דברים. נכון. כולו שייך למשה, הוא איש דברים שם. זה מרתק, חשבתי על זה מקודם, לא רציתי להגיד את זה. גם לא רציתי להגיד כי זה הורס לי את אבות, לא, אבל לא רציתי להגיד את זה, כי ספר דברים הוא באמת, עכשיו אני אשאל אותך שאלה, ואל תענה במהירות. ספר דברים הוא תורה שבכתב, או תורה שבעל פה? לא רוצה לענות. לא רוצה לענות. לא רוצה לענות. כי זה לא יודע, לא, זה לא יודע שלא אתה... לא משנה, אבל אתם... לא משנה, אבל זה... זה עמוק. נדבר על זה בספר דברים. אני רק רוצה עוד דבר אחד לפני שאורית אספיל על משהו. אבל זה באמת, יש בזה משהו שלא יש דברים אנוכי עומד ונועם שני נאומים בספר דברים, זה עניין שצריך לדבר עליו. זאת אומרת, גם משה, אני חושבת, רצה לעבור את השינוי הזה לקראת הכניסה לארץ, הוא רצה להיות שם, הוא רצה להכניס אותם לארץ. זאת אומרת, אולי בזכות ספר דברים היה אפשר לשקול מחדש הקלות בעונש. זה מה שהוא מבקש, הוא אומר, והוא אומר, נכון, אני התחננתי ואני ביקשתי, שתשנה את גזר הדין. יפה. אני רוצה להוסיף לדיון שלנו עוד וקטור אחד, ואני רואה שהזמן דוחק, ואז אני רק אגיד את זה, ואז אורית תספיק לך בזה. אתה רוצה את הרב קוק? כן, חייב את הרב קוק, גם איזה תמונות יפות ששמת, זה אני באמת חייב. יש כאן עוד וקטור, דיברנו על זה שהשבר קשור, כמו שראינו בשפת אמת, שזה כאילו כבר בעיית, אנחנו נכנסים לכנען, וזה מתחלף סוג המנהיגות וסוג מה שקורה בתוך הנשמה של האנשים. אני חושב שזה גורם לעוד סדק בין המנהיגות של משה לבין העם. ומה זה הסדק הזה? למה הוא קשור? נו, כתוב לכם. לגוף. לגוף. מדבר זה גם מקום, בוא נגיד, הגוף שמה מרגיעים אותו קצת. נכון, זה לא ג'ונגל. זה לא אמזון אז עכשיו, מה, יש שם קצת נחשים, קצת עקרבים, למרות שמדריכים בטבע אומרים, זה מלא חיים המדבר, אבל זה ככה, זה מחוץ, כאילו זה מחוץ ליישוב. וכשמתקרבים אל הארץ, מה מתעורר באנשים? הגוף שלהם. רוצים בשר, חציר, קישואים, שומים, צלים, לא רוצים מעל. וגם זה, במחילה, כן, מאדון הנביאים שלנו, זה לא העסק שלו. זה לא העסק שלו. הוא צם. אמן זה הפנטזיה המושלמת מבחינתו. אמרנו על שהוא כזה. והוא לא צריך, כאילו, מה אתה רוצה? זה לא רק קטנוני, זה כאילו... זה לא חשוב, זה כאילו, איפה אתם, מה אתם אומרים? אתם צריכים גוף? אתם צריכים גוף? אז הרב קוק בכמה פסקאות מדבר על זה, שבספר אורות התחייה, שהוא כתב עם עיני נטוי בתקופת מלחמת העולם הראשונה, שאגב, הוא לא היה בארץ באותן שנים, הוא היה בשוויץ, וכך בלונדון, גדולה היא תביעתנו הגופנית. גוף בריא אנו צריכים. התעסקנו הרבה בנפשיות. שכחנו את קדושת הגוף, זנחנו את הבריאות והגבורה הגופנית. שכחנו שיש לנו בשר קודש, לא פחות ממה שיש לנו רוח הקודש. עזבנו איתך, איזה משפטים, אני לא הייתי מעז לכתוב אותם, צריך להיות הרב קוק בשביל להעיף לכתוב אותם. יש לנו בשר קודש, לא פחות ממה שיש לנו רוח הקודש. שביעים פרשת בעלותך, ככה בוערת את הסדק הזה, ואת הבן המרגלי. אגב, לפי השפת אמת, לפי הרבה בחסידות, נראה לי שלפי הזוהר, בין השאר המרגלים לא רצו, חלק מהמרגלים לא רצו להיכנס לכנען, כי הם רצו את חיי המדבר. את הענן, את ה... זאת אומרת, יש יכולת שבתוך עם ישראל בעצמו יש איזה מתח כזה.
גם היום אנחנו מכירים מתחים כאלה. אתם רוצים להיכנס לארץ? לא במובן רק הגיאוגרפי, אלא לארציות, לגוף, למה שהגוף מביא איתו, או שאתם... בואו נשאר בעולם הרוח. תורה מגנה ומצווה. והמתח הזה בין משה לבין העם הולך ונפער. אני רוצה להגיד משפט האחרון, זה משפט הסיכום שלי, ואז אני בלי נדר שותה. אני חושב, לא, זה משפט חשוב. אותם אנשים שהתאהבו לפסח שני, שהתאהבו להקריב פסח, אמרנו, הקבוצה הזאת שבאה מהחושך, מהפריפריה ורוצים, כי זה סיפור על גילוי הרצון, כמו שדיברנו מקודם. זה אותם אנשים שרוצים עכשיו בשר, שרוצים עכשיו אבטיחים. זה אותם אנשים, שנייה, שנייה. זה כל הסיפור. לא, במצרים יש. זה אותם אנשים, כלומר, אם אני כהורה, או כמחנך, או כבן אדם, מעודד את התלמידים שלי לעצמאות, ליצירתיות, לנוכחות, אני ירוויח מזה, או ישלם על זה מחירים? גם וגם. גם וגם. אני אשלם על זה מחירים, כי שקט בכיתה לא יהיה לי. ואני אגיד לכולם, כולם לפתוח ולעשות, ואחד יגיד לי, לא, אני רוצה. מה אני אגיד, מה אתה רוצה עכשיו? גם כהורה. כן, גם כהורה. כל מנהיג, כל מנהיג. אז זה אותם אנשים. לאפשר את הצמיחה הזאת שלה מלמטה, של הדור באי הארץ. יש לה הרבה ברכה, ובצידה יש גם הרבה סכנות. אבל זה הסיפור של כנען. זהו, זה מה שעשית. תודה, שי. וגם אם זה לא אותם אנשים, זה אנשים השכנים שלהם שברו את זה. כן. אז אני רק אצטרף לזה ואגיד שאם תקראו את הפרשה, ככה אחריה ויהי בנצוא אהרון, אנחנו נוכל לראות שיש שם שני עניינים שונים ששתובים אחד בשני, וזה מתקשר מאוד למה שאמרת. כי יש שם מצד אחד כל הסוגיה של הרצון שלהם לאכול לא את המן אלא אוכל אחר, אז הבאת הבשר וכל מה שקורה שם, ולצד זה, זה שמשה לא יכול לבד להנהיג, והאצלת הרוח על זקני העם. והסיפורים האלה שזורים כל פעם, יש לנו חלק אחר מסיפור, זה מתחיל מהסיפור על האוכל, ואז פתאום עובר להאצלת הרוח, ושוב הסיפור על האוכל, ושוב הצלת, ואנחנו כל הזמן מטלטלים בין הגוף לרוח. וזה מאוד יפה בעיניי, שבאמת לקראת הכניסה לארץ, יש פה איזה ערבוב בין הדברים האלה, שאומרים שהרוח והרצון באמת להרגיש, והמנהיגות, קשורה מאוד גם לתאווה לבשר ולרצון למרקמים שונים ולצבעים שונים ולעונות שונות שמספקות אוכל שונה, לחיות בעולם, לא במדבר, לא במקום כזה שהוא לא מקום. וזה קושי מאוד מאוד גדול לעם, וזה קושי מאוד מאוד גדול למנהיגות. ואני רוצה לסיים עם שיר שבעיניי אוסף את כל הדברים שאמרנו בצורה מאוד מאוד מיוחדת. כי הוא, זה שיר של סיוון הר שפי המשוררת, שמשתמשת בתפקידם של הלוויים בקודש, שגם הופיע בתחילת הפרשה שלנו על הנסיעה שלהם את כלי המקדש, והתפקיד שלהם בכלל במשכן, אבל תראו לאן היא לוקחת את זה. הכותרת אמנם זה מסעי, אבל אנחנו עדיין בפרשה בהלכה, בסדר? אז אנחנו במסעי של סיוון הר שפי. אתה ואני מתחלקים במסעות כמו קהת גרשון ומררי. מי נושא את הילדים ומי את המזוודות, את התיקים הקטנים ואת הפרחים, מי עומס את הגג ומי את הקירות, את הרצפה הבוערת ואת החלל הפנימי. כמו קהת גרשון ומררי אנחנו שלושה, איש ואישה, נשואים על כפיים של חסד, ובימים הקהים ובימים גרושים, בימי מררים, כלביים אנו בסבלותינו על מעלות ביתנו עומדים ושרים. אז אני, תראו איך הסיפור הזה של הקודש הפך להיות משהו כל כך ארצי, של העיסוק בבית עם הילדים והגידול של הילדים. אני רוצה
אני חושבת שזה מעין מה שקורה לנו פה בפרשה. אנחנו מתעסקים בעולם של רוח, אבל פתאום אנחנו מבינים, ומשה מבין שרגע, בכניסה לארץ הזאת תצטרכו להתעסק עם המון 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 דברים פיזיים, וגם זה קורה עכשיו. והאם יש לי את הכוחות, את היכולות, את העוצמות, את הסבלנות, את הרצון, את הפניות בלב ובנפש להתעסק עם הדברים האלה. אז אני מאחלת לכולנו שאנחנו נהיה במנהיגות קשובה, גם בבית, וגם נזכה לזה בפוליטיקה הארצית שלנו. אז אם לא סיפור רק משפט אחד, אני חושב שבלימוד שהיה לנו היום פה ביחד, על כנען ועל המנהיגות שמתחלפת ועל מה שקורה וכל הכוחות שמשתנים, רק את רציתי להקדיש ברשותכם את הלימוד הזה לחיילים שלנו, לנושאים שלנו, שהם האנשים האלה של כנען. תודה. אני אגיד לך שבשבוע הבא אני לא אהיה, אבל אל תדאגו לי. אני אגיע בשבוע לאחר מכן. וגם מצאתי לכם מחליף מדהים. אבל אתם תשמרו אמונים, אתם תגידו, היה מדהים, אבל באנו גם בשביל לפגוש את זה. בסדר, אז אנחנו נתפגש בעוד שבועיים, אבל אתם תהיו פה בשבוע הבא. דווקא אני אוהבת את משה. תודה.